אנחנו מקליטות קרן. וואו, היי. רגע, באיזה שפה, מאמי? בעברית. תזמן פה, תזמן. תזמן, זה ביחד. עברית לגמרי, עברית בעברית. זהו, תזמן, זה ביחד, לא בטוח. רגע, רגע, אני יכולה להגיד גרמנית, אבל לא משנה. זה הונגרית. שלום. לא, תזמן זה הונגרית. זה מה ש... איך קוראים לומר לנו? מודי. אוקיי. שתזמן זה גרמנית, ותזמן זה זה. שלום צילי. בוקר טוב, צילי. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו באים לרענן את תאי המוח. ברוכות נמצאות זילי וזילי וזיפי. נכון, זילי וזיזמן. מי שרוצה שיפרש איך שהוא רוצה, בזיין בזיין. לא התכוונתי, באמת שלא, כי אנחנו נורא עדינות. בעברית זה ציצי, באנגלית זה זיזי. נכון, או ציצקה, ציפקה, ציצקה, ציפי, ציצי. ציציקי. ואנחנו שתינו מכיכר, נכון, ואנחנו שתינו מכיכר דיזינגוף. בעיקר דיזינגוף, את הטלפונים צריכים לסמוכים ביטי, אבל לא חשוב, זה שמה. אוקיי. בקיצור, היום אנחנו עם... קרן, קרן מור, קרן מור. קרן מור. איך קוראים לזה? היא תהרוג אותי עכשיו. מה, סופרמרקט? מריל סטריפ הישראלית. מריל סטריפ הישראלית. היא לא מריל סטריפ, היא קרן מור הנהדרת. כן, אבל בכל מדינה... מריל סטריפ. מביאים את הכי טובה, ושמים את המקומית ואותה יחד על הפדסטל. לא, מתעצבנת, אני לוקחת. מצוין, נכון, קנתה, נהדר, נפלא. בקיצור, אנחנו עם קרן מור, שצילי הולכת, לא צריך להציג, אני יודעת, אבל בכל אופן, אמא שלי לא יודעת, לא בעניינים. דברי, תגידי מי זאת קרן מור. שחקנית, שחקנית נהדרת, שחקנית על, לא מספיק. פרפורם, לא. קרן, מה את עוד? קודם כל, היא... לא, אימא, אישה. האימא, ראייה, כן, שחקנית. אבל היא גם אוהבת אופנה. אוהבת אופנה. גם. כן? מתעניינת באופנה, אני לא יודעת אם מתעניינת, ניגעת כאן איזה קליט. בוא נגיד, קרן מור שחקנית סקרנית. שחקנית סקרנית עם טעם טוב. אוקיי, עכשיו זאת התחלה מצוינת וסקרנית. כי המוטיבציה, סקרנות, אין כמו סקרנות להצלחה. אחת הסיבות שאנחנו עושות את התוכנית הזאת, כי אנחנו סקרניות לגבי הכל. כן, אבל נגיד, כי בוחרת דמות, נגיד שהיא בוחרת דמות. נו. מה את רוצה לדעת? מה את שואלת? תני דוגמה. בוא נגיד, תראי, קודם כל אני, לפני זה קודם כל זה בחירת הדמות, נכון? אז זה מין איזה כאילו קליק כזה שיש לי ולה, לי ולדמות, שזה בדרך כלל איזה משהו שאני, אני תמיד כאילו שמתי לב שהבחירות שלי האחרונות הן דמויות קיצוניות. נשים קיצוניות, בכל מיני, אם זה נבחרת, נגיד, ב, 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 בראש הרשימה, נגיד, שבזמן האחרון זה היה המיזרי, הדמות של... שעשתה... כן, אז עשיתי את זה על הבמה, אז זה באמת... למי שבוחר לפני הקורונה, כן. נכון, וזה משהו שכאילו נורא נורא מושך אותי בי למצוא את המקומות האלה, נגיד אצלה זה הבדידות הגדולה שגרמה לה להיות, ואני תמיד מרגישה באיזשהו מקום שיש לי חלק בדבר כזה, לא של חס וחלילה רוצחת ולא רוצחת סדרתית, ממש לא. אבל עם זה, איפה את מחפשת, אבל איפה את מחפשת את הרוצחת? אז אני מחפשת את ההזדקקות, את ההזדקקות הנואשת של מישהי שהיא קצת על הספקטרום לאהבה, ואני... ואז אני מחפשת איפה יש בי את זה בתור ילדה, ילדה בודדה, כל מיני, זה על קצה המזלג. רגע, אמר כאן בקסטורי, אני קופצת, אני מתנצלת. יאללה. הייתי ילדה בודדה? הייתי ילדה כאילו לא, לא מקובלת. אה, באמת? לא, לא בודדה, אבל מאוד מאוד נזקקת. וההומור מאוד הציל אותי, אבל כן, אבל זה היה מין איזה... כל הזמן כאילו הסתכלתי על רציתי להיות חברה של המקובלות ולהיות ולהיסחב אחרי זה קשה מצוין, כיתה ה' ו' ז' ומעלה זה לא קשה בכל הגילים זה לא קשה נכון אבל אני חושבת שיש בזה
משהו נוסף, וזה רק מלהיות ליד שחקנים הרבה שנים, או להכיר שחקנים, יש משהו מאוד אישי בתהליך, תלוי באיזה גילה, תלוי באיזה שלב, תלוי באיזה שלב את בקריירה, תלוי איך את מחוברת לזה לחיים האישיים, תלוי איך את מתארגנת על זה כל פעם מחדש, כי בכל זמן יוצא משהו אחר, איזה קול אחר. אני זוכרת את המונולוג שלך מאישה בעל בית, את צעקת את החיים שלך באותו זמן. זה היה חזק נורא. והיום... מאישה בעל בית, את יודעת, המונולוג הזה שעשיתי 500 פעם, את יודעת, עשיתי, זה הצגה שחקה בין 500 ל-700, אני לא יודעת, זה מספר מטורף, ושבאמת כבר לא יכולתי, זה היה כבר אוטומט, אבל המונולוג היה כל פעם אותנטי, כל פעם אותנטי. ההצגה כבר די, די, והנסיעות וזה, אבל כל פעם המונולוג, וואו. ועכשיו לא מזמן עשיתי אותו באיזה זום, קראתי אותו באיזה זום גם על העבודה שלי וזה וזה, ווואי, זה פשוט העיף לי את ה... זה כל כך, זה היה כל כך כיף, אבל אני רגע שנייה, בגלל סוג של הפרעת קשב קטנה, חוזרת לדבר הזה ששאלתם אותי איך ומה, אז זה לא רק, זאת אומרת, החיבור הוא, יש את, ה, את, ה, את, ה, את השנייה הראשונה, את הרצון, וזה די כזה אינטואיטיבי כזה, זה מין סוג של אינטואיציה ודברים שמגרים אותי בכל מיני נשים, ואני אומרת שלרוב הן קיצוניות, איך אומרים את המילה הזו ברבים? לא משנה. קיצוניות. בדיוק, ואתה מה? אתה אמרת נכון, נו. קיצונית, קיצוניות. אבל היא אומרת קיצוניות, על קיצוניות רבה. אוקיי. אז ההידלקות נגיד, אם עכשיו נגיד כוכבה בקופה שהיא כזאת קיצונית, אז זה באמת איזה הידלקויות כמו בחלום שאתה כאילו, אתה יודע שזה זה. אבל אחרי זה מגיע השלב, לשאלתכן בהתחלה, מגיע השלב של החקירה, אוקיי? ואז היא כמעט בלתי נגמרת. היא כמעט בלתי נגמרת, היא לפעמים גם מתסכלת, כי לפעמים אתה אומר, אחרי יום צילום או אחרי הצגה, יכולתי יותר, אז בהצגה אתה יכול לשפר או להביא את זה, אבל זה דבר שהוא בלתי נגמר. יש לך... אפילו אחרי הקאט, שאומרים קאט ועורכים את הסרט, ותתתי ופפפה, אני יכולה להסתכל ולמצוא את ה... איפה, שהייתי יכולה להמשיך לעשות את זה. יש לך איזה שלב. לחקור את הדבר עם טקסט, אם אני רושמת. אני אוהבת להסתכל על טקסטים של פעם כזה, ולראות שהם כזה מלאים בכל מיני, איך אומרים, כאילו סימני דרך. אתה לא יודע אולי, אני לא, אם מישהו אחר יסתכל, הוא לא יודע מה אולי אני אמרתי, כתוב שם, מה כתוב שם. את יכולה להסתכל על דרך קרן. את יכולה להיות הצגת יחיד נהדרת, שתאספי את כל נקודות הציון מכל הדרך. אבל זה בדיוק, זה נקודות, אני יכולה להגיד לי שם איזה משהו קטן כזה שלא... שאומר לי באותו רגע משהו, או אפילו סתם לסמן איקס, או עיגול, לסמן בעיגול איזה מילה, ולהקיף אותה כמה פעמים. בסוף זה כמו איזושהי פרטיטורה. כן, אבל כשאת מגלמת נגיד דמות קיצונית, כמו באמת כוכבה, זאת אומרת, עד כמה את מודעת למתי ואיפה את מנסה להוציא איזה שהן תכונות שלה כמו פגיעות, כמו נגיד בדידות, איפה? אז לאט לאט מגלים את זה, כאילו, היא כאילו דמות שכאילו אין בה את זה, אבל סתם אפילו הסתכלתי אתמול על הפרק האחרון, וששודר ממש עכשיו, וראיתי כאילו שנועה שירה הבוסית באה להגיד לי משהו, וכאילו כוכבה בכל מצב תענה, בכל מצב תהיה כאילו זה, ופה היא כאילו, היא נפגעת, כאילו היא כאילו, יש לה, יש את היחס של עובד מעביד, והיא עובדת בסופר, היא לא הבוסית, זאת אומרת, עם כל זה שהיא תענה לה, ותרד עליה, ותצחק עליה, ותאיר לה, ותתגסס עליה, וזה, יש את הבוסית שאומרת לה, כוכבה, את חייבת לחזור לעבוד, ואני מתבאס מזה. זאת אומרת, יש שם את יש את הקשר שלי ושלה ביחסי עבודה. ויש כל מיני, ויש את הפגיעות המסוימת שלה, וזה גם קומדיה, זה קומדיה פרועה, אז, אז, ו,
וזה גם עוד מין, איזה מין שפה אחרת, זה מתנה אחרת שיש לי, כאילו באמת להיות איזה, לבוא כל יום ולהשתולל, טוב, כאילו אנחנו מדברים, אנחנו משחקים, אנחנו בקייטנה, אנחנו קוראים לזה קייטנה, אנחנו קוראים לזה מגרש חול, מגרש משחקים, זה ככה, וכשאני באנו לקריאה הראשונה בעונה שלוש, אמרתי, זה מרפא, זו סדרה מרפאת, אותי. לא, מרפאנו. אבל זאת, אני הרבה פעמים דיברתי עם צילי, שכל פעם שבאים לבמה לתיאטרון, אני תמיד אומרת, זה בעצם זירת אגרוף. כל פעם נכנסת דמות ועוד דמות, ומתחיל ביניהם איזו אינטראקציה, ובדרך כלל זה זירת אגרוף, לכן זה ממש מדליק אותי שאת אומרת שזה ארגז חול. כן. כן, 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 זה... כן, זה לא חייב להיות, באגרוף זה תוקפני קצת. נכון. יש בזה, לא תמיד כל המפגשים האלה הם תוקפני. אבל את יודעת, צילי, אני מכורה, אבל אני כאילו צופה מאוד אוהבת לראות האולימפיאדות, אוקיי? את התחרויות האלה, והאולימפיאדה זה סוג של באמת סי, ולמה זה סי? כי באמת דבר שמחכים לו, כאילו זה הוכתר ככזה, נכון? זה כאילו דבר שמחכים לו, זה מגיע מכל העולם. נבנה בצורה כזאת. את השחייה, יש את הכל. אבל לפני הזה, החתיכת ריכוז הזאת, אני מסתכלת עליהם, ואני מזדהה באיזה אופן גופני, ברגע הזה, בריכוז הזה, ואין לי אותו ברמה שלהם, כי הם מתאמנים עליו. על הרגע הזה. על הריכוז הזה של הרגע הלפני הזה, וזה קורה לי לפני סצנה מצולמת, שנגיד מצולמת אז אפשר לתקן, ולפני הבמה זה בכלל, אני יכולה, זה משהו כזה שבאמת יש את ההתענות הזאת לפני, ותארו לכם מה זה לפני עשר, משהו שאתה עושה במשך 10 שניות, כאילו זה מטורף. פעם ב4 שנים. זה משהו שחוזר על עצמו באותה תבנית, או זה משתנה? איזה, כלומר זה איזשהו ריטואל? זה משתנה, אבל יש לי, את יודעת, זה בסופו של דבר כן איזה מין התכנסות שלי עם עצמי, אבל גם נגיד, אבל אחרי 300 הצגות, זה כבר לפעמים, כבר שפעם שאלה אותי רקדנית, איך את, לפני המון המון שנים שעשיתי את עוד חברות, אני חושבת, חברות, שזה גם שיחק מעל 500 פעם, אז היא אמרה לי, איך את עושה חימום כל ערב? אז אמרתי, כמה הצגות יש לך, כמה הופעות יש לך בחודש? אז היא אמרה לי, 3. אמרתי לי, יש כל יום, אז כל יום זה החימום למחר, כאילו. סתם, אני צוחקת, אבל... אבל אם נמשוך את זה הלאה, למשל, בהצגה שעשית לילה עם אימא? לילה טוב אימא. לילה טוב אימא. כן, כן, לילה טוב אימא. זה מסלול של חשבון נפש. נכון, אבל אם אנחנו ממשילים את זה רגע לספורטאים, אז יש לך, זה לא שאתה נתמך רק על המצב רוח שלך ועל הרגש, אוקיי? אתה, יש לך מלא, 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 כאילו, יש מלא אימונים. פעולות. זאת אומרת, הדרות, וזה יתדות. שזה שלי עם עצמי עם הטקסט, זה שלי עם עצמי עם הפרטנר, זה שלי עם הבמאי, זה שני הפאר שלי ושל טיקי עם הבמאי, וזה לא נגמר היתדות, זה לא נגמר. אם אתה לא מתייחס לזה כיתדות, ואתה לא נעזר בזה, אז הספינה משוקעת. תגידי, יש דברים שאת גילית על עצמך? את מגלה על עצמך דברים? תוך כדי שאת נמדת דמות? עליי? על עצמי? על עצמי. תראי, אין לי, אני לא זוכרת להגיד לך בשלוף את המילה האוריק, איך אומרים שכאילו... הערה. אפיפני. יש לי לפעמים דווקא, כמעט בכל דבר, המון פעמים יש לי, פעם בתקופת חזרות, יש לי פתאום דווקא, שאני מאבדת הכל, יום כזה. לחץ. אבל זהו, שזה לא, לאו דווקא, את יודעת, נגיד לפני תחילת חזרות, זה יכול להיות באמצע, אחרי 3 שבועות, זה לאו דווקא קרוב ליציאת ההצגה. כאילו זה ההפך מלגלות, זה ריק מאוד מאוד מפחיד, ממש, ואז אני מאוד מאוד נעזרת בפרטנרים ובבמאי, שאני אומרת... זה נורא חשוב, זה נורא חשוב אם הם משחקים. נורא חשוב מוקס, נורא חשוב מערכת היחסים.
אם יש תמיכה, אם יש הבנה, אם יש עזרה, אם יש הנאה. כן, אבל עם השחקנים את נמצאת מאוד. נכון. נכון. הבמה איננו. נכון, תגידי, יש כאלה שאומרים שזה לא קל לחיות עם שחקנים, בייחוד אלה שלא כל כך יוצאים מהדמות, או שלוקחים חודשים לפני ונכנסים לדמות ובעצם מנסים להיות אותה גם בחיים. לא יוצאים ממנו. לא, לא אותה גם בחיים. אני לא אותה. אני מזכירה אותי בלילה, אבל אני לא אותה. מה? לא, את אומרים משהו על פצ'ינו, רוברט דנירו, אני אומרת שאמרו... אני חושבת שתראי, יש את הסרט המטורף הזה עם שמש מצחי, איך קוראים לו? קרי, ג'ים קרי. כן, נכון. והוא עשה איזה סוג של מבצע משוגע כזה של... שהוא באמת היה שיחק את כל הדמות, אני יכולה מאוד ליהנות מלעשות דמות גם בחיים מבחינת אימפרוביזציה, אבל לא, יש הבדל, אני אימא, אני חושבת שג'ים קרי הוא מהחבר'ה היותר קיצוניים, שזה ממש גבולי אצלם, שהם הרבה יותר קיצוניים. אני לא יודעת אם זה, אני יכולה כאילו להיות בדמות מבחינת אימפרוביזציה וצחוקים וזה וזה, עד שיגידו לי, נגיד אני וטיקי היינו עושות תמיד סוג של אימפרוביזציות, שהיינו בהסעות, בנסיעות ולהצגות, היינו פשוט לא מפסיקות עם זה, עד שהיינו אומרים די, זה כבר לא מצחיק, אוקיי? קרן זה ייגמר בבכי, כזה מי. כן. אבל תדעת, בהקשר הזה, זה נורא מעניין, כי טיקי עשתה את זה בהתחלה, עשתה את התפקיד שלך, ואורנה פורט הייתה אימא שלך. נכון. אחר כך טיקי נעשתה האימא, ואת היית הבת שלה, שזה שני דברים שונים לחלוטין. ברור. במערכת החזרה, אצל אורנה, אורנה שמרה כל הזמן, ואנחנו היינו משתובבים כל הזמן מאחורי הקלעים, ואז היינו נכנסים לאורנה, והיה צריך מיד להיכנס לפאזה אחרת. אצלך, בינך לבין טיקי, מערכת יחסים אחרת, זה היה בני נוחות בבית, סיפור אחר, וזה שוב, זה מביא את ההצגה למקום אחר, בוודאי. אבל תגידי, כשאת לוקחת את עצמך לחדר חקירות, את סלחנית עם עצמך, או שאת טובעת יותר, או שאת מוותרת, יש דברים שאת אומרת, טוב, לא הפעם, אולי פעם אחרת. אם אני אעשה כאילו מה אני יותר, אני חושבת שאני יותר לא סלחנית, אבל אני חושבת שסך הכל אני מאוזנת, אבל אולי עם איזשהו דגש, זה אולי כי זה היום בבוקר, אני לא יודעת, אני חושבת שאני לא כל כך סלחנית עם עצמי, אבל זה כאילו נגיד בשלוף, אם אני חייבת לענות, מבינה, המחוג הוא יכול להתנועע טיפה. אומרים שמה שדוחף את העלילה ואת השחקן זה הניד, משהו, למה הוא זקוק. כשהלכת למשחק, מה זה היה? למה היית זקוקה? אם... אני לא מקבל... אני התחלתי בזה בתחילת התוכנית שלנו, אבל כאילו שאמרתי שהייתי ילדה בודדה וההומור הציל אותי. אני אמרתי את זה בהמון המון רעיונות, שהייתי ממש ילדה קטנה, אז גם הייתי כזה מצחיקנית, אבל אני אומרת לכם מגיל שנתיים, לא, מגיל שאני זוכרת את עצמי, שזה לא מגיל 7, 9, 10, מגיל מאוד מאוד צעיר, כאילו ממש כתינוקת, יש לי זיכרון כי ילדה מופיעה, אוקיי? אם היה יוטיוב אז ולא רפלי הטלפון, אז אולי הייתי ילדת יוטיוב כזאת. כי הייתי ילדה מצחיקנית, מגיל שנה פטפטתי, דיברתי, ביום הולדת שנה יש תמונות שלי, סטילס, שחור לבן, שאני על כיסא תינוק, כי לא ידעתי עדיין ללכת בגיל שנה, ומוקפת בילדים בני גילי וקצת למעלה, ואני מדברת איתם. אז רק רואים את זה ועושה להם פרצוף. הייתי עושה ככה, כל מיני פרצופים. זאת אומרת, הרצון הזה להופיע ולהצחיק, היה כמו ראשוני אצלי, ממש מלידה. בגיל 3.5, כי זה, אני יודעת, לפני שאח שלי נולד, אמא שלי הייתה בשמירת הריון, וצעקתי לה מהחדר השני מה לעשות, מה לשחק, אז היא אמרה, תשחקי עם עצמך. ומאותו רגע אני זוכרת את זה, שהתחלתי לעשות דמויות. זאת אומרת, שיחקתי את הגננת שלי. ועד גיל נורא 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 מאוחר, זאת אומרת, עד שעברתי אולי עם שותפים, הייתי עושה את זה.
הייתי משחקת בתור תיכוניסטית שחוזרת הביתה להכין לי אוכל, הייתי מדברת לעצמי. עושה לי, עושה דמויות. פרט. לא, ממש לא. לא, אבל הקטע הזה, שזה מין איזה צורך ביטוי, ואני ידעתי שאני הולכת ללמוד משחק מגיל מאוד צעיר, וידעתי גם איפה שאני אלמד במסען, הייתי אחרי זה במכינה שלו, וגלשתי לשם, עשיתי את זה תוך כדי הצבא, זה היה ברור לי הדבר הזה, ואני פעם לא חשבתי שילדים לא יודעים מה הם רוצים לעשות. אני רק אחר כך הבנתי שזה ברכה כזאת, שידעתי מה אני רוצה, אני לא ידעתי שזה לא ברור לכולם. אבל הקטע של לעשות דמויות, הוא היה מאוד מאוד מאוד, של לשחק דמות, כאילו הייתי משחקת מראיינת ומורה ו... ופוליטיקאית, כשהייתי חוזרת, מדברת עם עצמי באוכל צהריים, בתיכון. זה מעניין, כי יכול להיות, אני לא יודעת אם זה, אם אני אומרת משהו בכלל הגיוני, אבל אנחנו כל הזמן מחפשים, כשאנחנו מביימים ומשחקים וכותבים, איך אנחנו מחצינים את הפנימיות של הדמות. איך מחצינים אותה, איך מוציאים את ה... ויכול להיות שבבחירת כל מיני דמויות מגיל צעיר, את בעצם מחסנת הרבה דברים שלך. נגיד... יכול להיות ש... ביטאתי ככה, יכול להיות שביטאתי ככה, ו... אבל יש אצל קרן משהו שהיא בוחנת, היא בוחנת והיא רואה פרטי פרטים, ואז היא מסתכלת מהצד, ואז היא בוחנת ובודקת איפה להתחבר ולמה, ויש לה לפעמים מבט ציני כזה, אבל היא מסתכלת בתבונה על כל הדברים, אחרי זה היא לוקחת את זה לעצמה ועושה עם עצמה את שלה. זה מין... אבל זה משהו... באופן אינטואיטיבי מה שאת אומרת, צילי, זה לא איזה מין נכון, כוונה... נכון, זה חלק ממך, זה חלק ממך. לא, זה גם... חלק מהסטלינה, מה? לא, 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 אני גם... יש בזה משהו בלקפוץ מחוץ לעצמך ולהביט על עצמך. נכון. אני מבינה מה אני אומרת? אני מבינה. יוצאת מעצמך ומביטה גם על עצמך, לא רק על אחרים. זאת אומרת... שואלת את עצמי את זה עכשיו, שאני... מדברות אם זה ככה באמת, אבל יכול להיות, אני כאילו לא חשבתי את זה באופן הזה, לא חשבתי את זה באופן הזה. מה את מצפה מבמאי, או איך את עם במאים, נגיד אם יש משהו שאת מצפה, מרלון ברנדו, הוא בוחן את הבמאי, הוא קודם כל הוא בוחן אותו, האם הבמאי, נגיד מרלון ברנדו נותן לו שני טייקים, אחד הוא מפברק, והשני הוא באמת at the moment, הוא אמיתי, הוא באמת שם. ואם הבמאי מתחיל בין השתיים, הוא מנפנף אותו, עושה מה שהוא רוצה. תשמעי, אני חושבת שאם הייתי הבמאי של מרלון ברנדו, הייתי כבר נכנסת נורא ללחץ, ולא הייתי מצליחה להגיע לדבר. יכול להיות שהייתי אומרת לך, זה, ואז, את יודעת, במקרה זה, זה בינג, זה טוטו, זה רולטה כזה, לא יודעת. אני חושבת שאני רוצה בדיוק הפוך. ממרלון ברנדו, סליחה, אני רוצה שלא יהיה מתח. עכשיו, שכן ייתן לי גבולות, וגבולות צרים שיצר את דרכי באופן שיצמצם אותם, ואני אצטרך מה שהוא רוצה. יגיד לי לא ככה וכן ככה, אבל שלא יהיה מתח, שאני ארגיש שאני יכולה לטעות. יכולה לטעות, הוא יחזיר אותי, אבל הוא יכיל אותי. זה מה שאני רוצה. בדיוק הפוך, מלהיות במתח. בדיוק הפוך, המתח הוא הדבר שהכי גורם לך לי לא להיות חופשייה ליצור ולעשות את ולעשות את הדברים. עכשיו, יש מתח בונה, אוקיי? מתח שלפני פרימיירה, מתח מעצם הדבר הזה, מלהגיע לדברים, אבל צריך להיות גם המון המון יכולת להיות חופשי. עכשיו, שהבמאי מצד אחד נותן לי מלא נתונים, ומצד שני לא פוחד ממני. לא פוחד שאני אומרת לו, נגיד עם שקדי, עם האורן, עם הבמאי של קופה, זאת אומרת, הוא נותן לנו מצד שני, הוא רואה הכל, הוא אומר לא ככה, כן ככה, בוא תעשי ככה, תעשי את השני, וזה, את זה כבר עשית, מאוד מאוד, זה, וכל הזמן אני עושה ככה, בגלל שהוא רואה כמה מוניטורים, זה כל הזמן הוא שולט נורא, ולא מפספס, ומצד שני, אני אומרת לו, אני רוצה לנסות משהו אחר,
הפוך ממה שאתה אמרת, הוא לא יבהל מזה, ויש בו מים שנבהלים. מעולה. אז הקטע הזה, זה מאוד, ה-give and take הזה מאוד חשוב, אבל כן במה עם ויז'ן, כן במה ש, ש, שיש לו ראייה כוללת ו, ו, של, של כל הדבר, כן במה עם דמיון וכן במה עם, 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 עם הבנה באסתטיקה, לא משנה, אבל, אבל, אבל גם שלא מפחד מהשחקן שאומר, תשמע, אני רק חשבתי משהו אחר, הוא לא מתרסק מזה. הוא סומך עלייך ויש לו ביטחון. כן, אבל למשל כשאתם עושים קריאה, למשל, ועושים קריאה, ואז רגע נסיע, אומרים, יאללה, בואו ננסה את זה. אז אני ממש עכשיו חשבתי על זה, כי זה ממש, זה נשמע פרט, אבל זה לא פרט. את מצפה שברגע שקמים כאילו לעשות את הסצנה או את הרגע, את רוצה שקודם כל יתנו לך להסתובב בחלל ולהרגיש? או את מעדיפה שהבמה יגיד, טוב, אז הנה, עכשיו את תהי פה ותעברי לעינה, ואתה תלך ותחולה. לא, לא, אני לא, אין לי ציפייה. אם הוא אומר, תקשיבו, אני חשבתי ככה, יש לי, יש לי... לא, כן, המדע. המדע. וואלה, מעולה, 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 מעולה. אני צריכה להכיל את זה. אני צריכה להכיל את זה, לפעמים זה קשה, אבל... אם אני לא מצליחה מיד, או אם אני, שלא תהיה התנגדות, ושיהיה איזושהי הבנת נימוק, שזה יהיה מנומק, אבל גם הוא יכול להגיד, תשמעו, תסמכו עליי, יש כל מיני... תגידי קרן, על מה ויתרת בקורונה? לפעמים זה לוקח זמן, צריך להכיר. על מה ויתרת בקורונה? אני לא הרגשתי שוויתרתי בקורונה, אני הרגשתי דברים אחרים שחסרו לי מאוד וקיבלתי. עצם זה שהערבים היו פנויים, זה היה ריפוי. אפילו שלא הלכתי לבלות בהם ולא נסעתי בהם לחול, אבל א', קראתי המון מה שהמון לא עשיתי, קראתי ברמה של כזה... הורדתי סדרות מהעברית, ספרים מהאתר עברית, וזה היה כזה משהו ממש, עשיתי את זה כמו שאף פעם לא עשיתי, וזה מאוד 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 היה לי כיף. התחלתי לשחות בים. וואו. וזה היה דרמטי ממש, דרמטי. אני לא יכולה, זה שינוי תודעה, ועשיתי מלא יוגה, אלה דברים שהרווחת בקורונה, אבל על מה ויתרת? לא עשית חישוב מחדש על דברים מסוימים שלא צריך אותם יותר? חישוב מסלול מחדש. תראי, אז זה נורא מהר חוזרים לזה anyway, את יודעת, כאילו... ניסיתי לחיות איזה חיים של בן אדם עם זמן חופשי, ועכשיו אני עוד פעם, אני... דרדרתי ביוגה, אני לא שוחה, אני לא קוראת, בסה, ועכשיו אני מבטרת. ציפי, על מה ויתרת? על מה, אני ויתרתי בקורונה? וואו, תורה איך היא ענתה מיד? את יודעת, אני חושבת. אבל אני לא עניתי מיד, אני לא ויתרתי. לא ויתרתי. זאת אומרת, ויתרתי על התיאטרון, ויתרתי על העבודה, אבל לא, אבל הייתי צריכה להשלים חסרים. לא, נכון לא ויתרת, כי לא הייתה ברירה, איך פשוט סגרו אותו, אבל משהו בפנים, משהו בהתנהלות, משהו ב... אני עושיתי כל מיני דברים שאני רוצה לעשות אותם, ועלה בי כל מיני דברים, נגיד לחזור לנגן. ניגנתי כל החיים שלי, פתאום הפסקתי, לא חשוב מה הסיבה, ופשוט בא לי נורא, אז הזמנתי מכוון פסנתרים, אבל אני עוד לא ניגנתי, למשל לנגן. את התפלאי, בא לי ללכת עכשיו פה אפילו בגורדון ולרקוד. עכשיו, אני די מות... הכל, אני לא... לי לא אכפת איך אני נראית. כלום. עד שזה מגיע לנקודה כזאת. לבוא ולרקוד בגורדון, עם כל החבר'ה שאני מתראית עם אותם... בחוף הים. בחוף הים, שמה, כן. בדיוק, בדיוק. אני חושבת שאני אהיה מאוד self-conscious. יהיה מקום בין הבודדים שאני אהיה מודעת לאלטקקה שאני, או לשמטה, או שיקרו לזה. מה שאני לא מרגישה בדרך כלל. ולא ויתרת על כלום? מה את ויתרת לי? כאילו אולי אני, אם תגידי לי, אולי אני...
קודם כל באופן מוחלט על חזייה ותחתונים, גמרנו. גם אני. גם אני. שני. זה לא ויתור, זה שחרור. ויתרתי, חשבתי על מה. אבל ויתרתי. ואני כבר כמוך מתחילה להיות. די, אני מאז חזייה פעם לא הייתה. אני חושבת שוויתרתי על מקומות מסוימים שקודם היה לי חשוב יותר, אולי אני כן אעשה, אולי אני לא אעשה, אולי אני אדחוף את זה, אולי אני לא אדחוף את זה. לא, לא צריך, לא חייבים. לבדוק את עצמי מחדש אם באמת זה חשוב, אם באמת זה... ולמה הייתי צריכה את זה? למשל, ערוץ התיאטרון, למה אני צריכה את זה? ידעת. למה אני צריכה את זה, אני יודעת. זה רצנו פה משוגעות, היום זה לא חסר לי. זה סדרי עדיפויות מסוימים. כן השתנו לי סדרי עדיפויות. אני לא, אני בודקת את עצמי עכשיו בכאילו שזה חוזר, כי זה לא, אף פעם לא יחזור, זה חוזר אחרת. אני בודקת את עצמי, למשל, באתי לארץ עכשיו, אמרתי, אני רוצה לנסות להיות כאן, בלי לעבוד כמו המשוגעת, ולראות אם אני יכולה לנשום. ואני שוב מתרוצצת. עכשיו, אני לא מתרוצצת, עכשיו, אני מתרוצצת לא בגלל שיש דברים שאני לא... תראי, יהיו כמה שירו את התוכנית הזאת וגידו, מה, היית פה? כן, הייתי פה, אבל לא הגעתי לזה, לא הגעתי להמון דברים. אני כן בוחרת, אני כן עוצרת רגע לפני מה שהייתי עושה קודם, אבל יש דברים שפשוט מעצם זה שאת עושה, זה פותח דברים אחרים שאת חייבת לעשות, אבל אז אני עושה את השיקולים שלי, אבל אני בהחלט... כן, ויתרתי על דברים מסוימים. אבל לפי מה שאני מבינה, מה שאת אומרת שוויתרת, זה לא ויתור, זה איזה שחרור, זה הפוך מוויתור. חלק זה שחרור, חלק זה ויתור, חלק זה בדיקה מחדש, חלק זה התבוננות, אני עדיין בודקת את עצמי. האם אני יכולה לוותר על זה, אם אני לא יכולה לוותר על זה, אם זה נחוץ, אם זה לא נחוץ, אם כדאי, אם לא כדאי, ויש דברים שאני אפילו לא חושבת עליהם, אני פשוט מזיזה אותם. אבל זה נעשה יותר קיצוני בגלל הסיטואציה שנוצרה. זה דבר שנגיד, אפילו אם התחלתי אותו בתהליך מסוים, הוא קיבל תאוצה אחרת, ואז לא הייתה ברירה, ואני מנצלת את זה. אבל בהחלט, בהחלט ויתרתי על דברים מסוימים. ודווקא אני נהנית מזה. אני רואה. תראי, אני רוצה לתלק עלייך משהו ספציפי. הסוזמן הזה, זה בעקבות הקורונה. בוודאי. התזוזמן באמת נוצר, לא, זה נוצר בעקבות זה שישבנו. אבל זו סיטואציה שנוצרה בקורונה, כי הסרט של ציפי שהשתתף בפסטיבל ב-JCC, הסרט אויבת יקרה של... הפסטיבל ישראלי האחר. יש להם סרטים שעוסקים בדברים הצדדים הלא נעימים, או הדברים היותר קשים שישראל מתמודדת איתם, ולא הייתה להם ברירה, והם עשו את זה בזום. והם עשו את זה בזום, והם אומרים שהיה להם קהל הרבה יותר גדול מאי פעם, כי פתאום זה היה להמון אנשים. הם שאלו אותי Q&A, אמרתי, אני רוצה שצילי תעשה איתי Q&A. אז זהו, ואז... נורא נהננו. ישבנו ככה, ואמרתי, יאללה, נמשיך. ובילינו, ואנחנו ממשיכות, אבל... לא, אבל האמת היא גם שזה עושה את מה שרצינו שזה יעשה. אבל פה הרווחנו, לא בגלל שהיו דברים מסוימים שוויתרתי עליהם, אמרתי, בואי נמלא את זה בדרך הזו. נכון. מודעות לדברים מסוימים, אבל זה כאילו... נכון. מה את מדחיקה או צוחקת? זה שאלה. מה זה, מה יצא לי? אני חושב את זה להצחיק. מה את אומרת? אני מאוד אוהבת לצחוק, אבל הכי אוהבת זה להצחיק. הכי אוהבת. אין דבר שאני יותר אוהבת מלהצחיק. אתה יודע שזה כמו רופאה. זה ממש עובד על המוח. אבל לקרן לצחוק. יש משהו אימהי וטיפולי, היא אוהבת לדאוג לאחרים, היא אוהבת להחליט. אבל זה לא קשור, את יודעת, אני גם, את יודעת, אני נורא נורא נורא, באמת, אוהבת להצחיק. זה נתינה, זה סוג של נתינה, זה לא, נכון, זה ממש נכון. סוג של נתינה. לא יודעת, זה עולה, knowledge. בלי קלישאה, זה באמת זה, אני לא עושה את זה בגלל זה, אני עושה את זה בגלל שאני פשוט שואבת מזה הנאה. שואבת, ליטרלי. רק שנייה אחת לעשות לשנייה אחת. מה עושה לך בגד? את הרי, אני פשוט כל הזמן מבינה עליי. הנה, עובדת הקורונה. כאילו, קצת... לא חשוב. השתחררתי מזה, כן, טיפה השתחררתי מזה. מה גם שאפרופו הגיל, השתנה לי הגוף, מה שרוב הארון שלי לא מתאים לי, וזה נושא נוראי. זה באמת, זה מה שקרה לי בגוף.
כאילו השתנה לי, הייתי אקסטרה שמאל, ואני מדיום, אני נורא, זה הכל, התרחבתי. אני לא הייתי אקסטרה שמאל, על מה היא מתלוננת? אבל הייתי. אקסטרה שמאל? אני מתלוננת על ה... לא משנה, איזה סיוט, מה שאני מבינה אותך לגמרי. אני מבינה אותך לגמרי. אני גם מספרת ולא מתביישת. זאת אומרת, אני במקומך כן הייתי ללכת לטיפול קצר מועד בעניין הזה. לקבל עכשיו איך שאת, כי אני עשיתי את זה, ואני מספרת את זה אולי פעם שלישית, שאני הלכתי לטיפול לפני שנה, שנה וחצי, עם משהו ברור, אני רוצה לקבל כלים שאני אהיה לא רלוונטית. כן. איך אני אתמודד עם זה? שבקרנות אני לא אקבל גרוש, כי אני כבר מוטבר, ובאוניברסיטה הסטודנטים יגידו מי צריך את ה... רוצים טרנטינו. איך הם מתמודדים עם זה? עכשיו, אפשר לקרוא לזה זקנה, אבל אני מסרבת. מסרבת לקרוא לזה, שום דבר זקנה. זה לא מעניין אותי. אז צריכים, זה איזשהו, כן, איזשהו להודות שזה וזה, ועכשיו אני פה, ומה אני עושה עם זה? עכשיו, במיוחד במקצוע שלי ושלך ושלך, באיזשהו מקום. את מבינה? כי את, תסתכלי, את רצה אחרי כל מיני אומנים, מחפשת את ה... לא, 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 תראי, יש... יש משהו בצורך שלך כל הזמן למצוא משהו חדש, משהו ש... שימ... זה לא רק למצוא משהו חדש. קודם כל, אני אוהבת למצוא דברים חדשים בכל דבר. שנית, אני אוהבת להישאר רעננה ולראות את הצעירים, כי אני לא מכירה את זה עדיין, אני רוצה לדעת לאן הם הולכים, ואני סקרנית לאן הם ייקחו אותנו. חוץ מזה, מה שאני אוהבת, אני אוהבת דברים טובים, ואני אוהבת דברים מעניינים, ואני אוהבת דברים גם חדשנים, ולא את הכל. קצת צריכים להיזהר מזה, תביטי למוזיאונים שלנו. אבל אני לא מסתכלת על זקנה בכלל מהבחינה הזאת. אבל תסתכלי מה קורה במוזיאונים. זה תהליך. האומנים שלנו, מפעם, כל הגדולים, מציגים אותם פעם אחת ושלום, ואז הם המחסנים של המוזיאון. גם את הצעירים. ויש כאלה שלא מציגים אותם בכלל. זה נכון, אבל אין, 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 את באה ללובר, את באה לדורסי, אבל את מערבבת פה שני דברים. את רואה שם אומנים... ציפי, את מערבבת שני דברים. יש דבר של לבנות ארכיון של התפתחות היסטורית של תחום מסוים, כדי להציג אותו ולהפוך אותו לדרך רציפה של התייחסות לדברים. זה כמו בתיאטרון, זה כמו בקולנוע, זה כמו במון. זה דבר אחד. מבחינת מי להציג ומה להציג ואיך להציג, יש הרבה אומנים שלא מוצגים, יש הרבה אומנים שלא מוצגים מספיק, יש הרבה אומנים שמוצגים יותר מדי. זה כבר פוליטיקות. הישראלים כמעט ולא. כמעט ולא. פעם אחת וזהו. זה מורכב. אני מוכנה להסתכל על סטטיסטיקה, אבל בהקשר הזה, מה קורה לשחקניות? זאת אומרת, מי כותב לתפקידים לשחקניות יותר מבוגרות? למשל, אפילו אני עכשיו בסרט האחרון שלי שתקוע, וואלה. מקבים. די התלבטתי, כן, אבל אצלי זה היה יותר עניין של תקופה, אם היא תהיה בת 50 או היא תהיה בת 40. היה לי ברור שהיא לא תהיה פחות. אבל אתן יודעות, כל הדבר הזה, וזה מראש מקומם אותי, לכתוב למבוגרות. אני לא אמרתי, את בא לדמות. התפיסה הזאת של כל החברה המודרנית, שסוגדת לצעירים, והצעירים זה מתורגם גם לכסף, וזה נכון כמעט בכל התחומים, אין שום סיבה בעולם, למה להגדיר את זה? אנחנו צריך לכתוב תפקידים טובים, בוודאי. ולבחור את מי שמתאים לזה, וזה בוודאי. לא משנה כמה קמטים יש על בוודאי. הפרצוף, וזה לא משנה כמה אפסים לא מודבקים לזה, אבל הבעיה היא... אם אני מדברת על תפקידים ועל... בלי קשר לגיל, יש... בעבר הייתי עושה הכל מהכל, כולל מה שאת ציינת, ובאמת כי רציתי לי גם להתנסות, וגם כי לא עבדתי, לא עבדתי. הייתי כל, כאילו, זאת אומרת, לא, המקום שלי היה נורא נורא מאוער, או לא שלא עבדתי, שום דבר לא היה בטוח, גם לא שעכשיו הכל בטוח, בעולמנו כמובן, אבל עכשיו יש לי יותר דעה, נכון? והנה, אפרופו מה ששתכן יודעות, ש... יש, לא, לא, לא רוצה להגיד את השם, סתם בפעת ה, ה, שאולי זה עוד יקרה. הניסיון של, מה? אתם עדות לניסיון שלי להגיע לאיזה, איזה מחזאי באמריקה. נכון. ולא מצליח, והוא עונה בשלילה כל הזמן. הוא לא עונה בשלילה, אנחנו צריכים למצוא אצל מי זה. הוא אומר, אבל לקחו את הזכויות. והוא לא אומר לי מי.
עכשיו, אני אהיה עכשיו בספטמבר, אני הולכת לרדוף אחריו עוד פעם. כי אני לא יודעת, עכשיו אני יודעת, כי היה לו, הוא עבר, לא משנה, במקרה הזה הוא עבר תקופה נורא קשה, אבל אני מבינה אותך. זאת אומרת... אבל אני יודעת, אני עושה פה עבודה עם התיאטרון, עבודה ממש של שנים, שנים, והתחלתי את זה ב-2000 ו... לא יודעת מה, 17 שנים, מהיום שזה עלה. כן, כן. אבל אז, סתם, אני אומרת כאילו... יכולים להיות תפקידים למבוגרות לא טובים, ויכולים להיות תפקידים למבוגרות טובים, ויכולים להיות צעירים, כאילו... נכון. לכן אני לא אוהבת שמדביקים את זה לגילאים, אלא זה צריך להיות דבר של איכות למי שמתאים לזה, ולא מי שמביא יותר קהל. אני מאוד מעריצה את זה, זה ששחקן הולך ומנסה להשיג תפקיד שהוא רוצה לעשות אותו. בטח. זאת אומרת, הוא הולך ומרים את זה ורוצה לצאת למסע הראשוני איתו בכלל. זה בעצם כמעט מסע ראשוני פה בארץ. אני חושבת שזה יבוא, כי אני לא יודעת איפה להשאר, אני בכל אופן... צריכים לברר אצל מי הזכויות. אני אזכיר לך, את יודעת למי הזכויות? אני לא יודעת. לא, היא תזכיר לך. אני לא יודעת. אני אזכיר לך. כן, כן. תגידי, יש סגנוני בימוי שונים? סגנונות. של בנות? סגנונות בימוי. סגנונות. אם עדיף בנות או בנים, את אומרת? לא. כל מה אתה ניסית לרמוז על זה, זה כאלה שאול, אני לא בעצם דיברת על זה כבר, אני פשוט רציתי שנייה אחת לחדד לעצמי את זה. כי אני מתעסקת בזה הרבה, עד כמה נותנים חופש לטעות, עד כמה זה פתוח. כי אני למשל, ואני לא מוישה גרויס, ואני לא רואה את עצמי כמוישה גרויס, לי יש בעיה רצינית מאוד לפתוח את הטקסט. לפתוח את הטקסט. שאני אבוא עם טקסט, במקרה שלי אני פשוט גם כותבת את מה שאני עושה, ואז שיבוא ויתחילו לשנות לי אותו. אני ממש לא מסוגלת. השאלה אם בניסיון שלך או בחוויה שלך, מבחינת היחס לטקסט עצמו. פותחים אותו, לא פותחים אותו. זה עוד פעם, זה תלוי, את יודעת, יש טקסטים קלאסיים. מה זה קלאסיים? למה טקסטים קלאסיים לא פותחים וטקסטים עכשוויים אפשר? הם כנראה כל כך כל כך עברו את הפתיחות האלה, באותם, לפני שהם היו קלאסיים. לא חשבתי על זה. אני מאמינה שבקט מחק ו... טוב, גם. כן, אבל אחד לא ייגע בו. ופה לפעמים זה מגיע, דראפט מאוד בוסרי. אה, באמת? לפני כל המחקות והכל. ואז השחקן לפעמים נותן את דעתו. ולפעמים, כמו שאת אומרת, יש מישהו שלא מוכן, ויש מישהו שכן מוכן. כן. אני חושבת שזה הבדל עצום לעבוד עם חומר של מישהו שכבר איננו, ואנחנו לא נמצאים בזמן אמת, עברו מי שהיה בזמנו, בזמן אמת. זה לא רק שזה עבר את המחיקות ואת ה... של המחזאי. בינו לבינו ובינו לבין השחקנים, לא יודעת, לא רק שזה עבר, אלא זה עבר דורי דורות של... של, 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 של זה כבר כאילו... באדפטציות. נכון, נכון. מה שמצוין ועובד לא צריך לשנות. אני לא חושבת שיש מישהו שיכול להעביר תרבות אחד לאחד מתקופה לתקופה וממדינה למדינה, אבל כן אפשר לעשות עיבוד שיכול להעביר את האווירה של אותו מצב ולהעמיד את זה מול מה שקורה היום ולעשות עם זה סיפור. אבל שמדברים על חופש, תראי מה קורה עכשיו עם הסרט של נדב לפיד ושל קולירינג. זאת אומרת, איפה את בכל הסיפור הזה? אם את מרגישה אי פעם מישהו עצר לך, או עצר את האנשים שאת עובדת איתם מלעשות משהו ברמה הפוליטית למשל, שאו שהם פחדו או שאמרו להם לא, או שהתיאטרון אמר לא. אני כבר לא זוכרת, אני מניחה שהיה, אני לא זוכרת. טוב, אבל פה זה באמת איזה... את יודעת, שאנשים לא, שאנשים אומרים לא לפני שהם רואים, זה... נכון. אף אחד לא ראה, עד לפני שבוע. לשירוף הזה באמת של ביניהם, כאילו בבוקר עכשיו ששלושתנו מדברות, אנחנו... זה הרי באמת משהו שהוא הפוך מכל מחשבה חופשית, ומכל מה שקשור לדמוקרטיה, זה הדבר שהכי הורס אותה, זה הפחד מלבקר את עצמה. בעיה? מרגישה בפחד הזה? מה? את מרגישה בפחד הזה? כי אני אומרת לצילי כבר הרבה זמן שאפילו באקדמיה מפחדים לדבר כבר. זאת אומרת, אני רואה שאנשים ממש... אני מרגישה לפעמים את הפחד הזה, כן. מה את אומרת? כן, אני מרגישה.
תראה, אני לא פטפטנית גדולה, אני מאוד, אני לא, לא ראותה, ואולי בגלל פחד. אבל, אבל כן, אבל זה, זה בפירוש מקום מאוד מאוד מאוד, הבת שלי. הבת שלי לא. אני כבר חוזרת אלייך. כשילדים מתלצלים אין דבר כזה. על הפחד. כן, אני חושבת שזה מקום שככל שהפחד הוא יותר כאילו שולט, אז בעצם אפרופו מה שדיברנו על במאי, כאילו ברגע שהמקום הזה מפחד מעצמו, מפחד מביקורת בעצמו, אז הוא בעצם הופך מאוד לחד מימדי, רוצים לראות פה משהו אחד מאוד שטחי, וזה לא יכול שזה לא יתהפך עליהם מתישהו. אני חושבת שגם פחד, ההתמודדות עם פחד היא ברמות מודעות שונות, כי הרבה פעמים אתה פועל מתוך פחד, אתה לא מודע לזה, ואתה לא מגלה לעצמך שאתה פוחד מזה, ואתה לא מדווח לעצמך שאתה מתייחס לזה, ודברים נאמרים או לא נאמרים, והכל משתנה לאט לאט, תוך כדי שאנחנו מסתכלים על זה, וזה הכי מפחיד. זה המפחיד, שאין לנו את השליטה הזאת, היכולת לעשות את מה שאנחנו רוצים להגיד, את מה שאנחנו רוצים להרגיש נוח, ולא להיות מאוים על ידי שום דבר. אבל אנחנו מלאים פחדים, כולנו ברמות שונות, וזה מכתיב הרבה דברים. את ניסית לכתוב? סיפורים. אני יצא גם מהפנקס. מחייך. גם מהפנקס, זה יכול להיות מדליק. נכון. זה לא פנקס, זה את יודעת, זה כל מה שאני רושמת על הטקסט. כן. זה יכול להיות... לא, אבל מה שאת רושמת, תראי, אני בכלל בעד שכל אחד יישב ברבע שעה ביום ויכתוב מחשבות. זה מדהים. אני אכתוב מחשבות, אם היינו מתפנים כל יום 10 דקות, רבע שעה, פשוט לכתוב מחשבות, כי כל מיני יש לנו רעשים כאלה, שמי יכול להקשיב בכלל למחשבות של עצמנו? אפילו הקורונה, אולי הקורונה טיפה נתנה יותר ספייס לזה, שאנשים פתאום עושים כל מיני, עלו להם כל מיני מחשבות שהם לא חשבו קודם, זאת אומרת, לא כולם היו בכיוון החיובי. סתם אני קופצת, פתאום מתברר יש כל כך הרבה גירושים מקורונה. עשיתי באיזו תקופה שכזה, הפסקתי קצת עם, שפתקתי איזה הפסקה מהתיאטרון, אז עשיתי סדנת כתיבה, וזה מאוד מאוד תהליך הרבה. נראה, אני צריכה לחזור לזה אולי, אני צריכה לתת לעצמי דין חשבון על זה. תראי, את חייבת את היכולת לצלול לכל מיני טקסטים של אחרים ולנסות לעזור להם, איך לעשות את זה הכי, אם יש דבר כזה, הכי טוב, או מה זה הכי טוב? על דמויות שאני, בתיאטרון, במשחק. לא, גם כשאת מלמדת, סדנת כתיבה, ולצלול לטקסטים. אני לא מלמדת, למדתי, לקחתי. חשבתי שלימדת, למה את לא מלמדת? לא, היא אמרה שהיא בעצמה עשתה. אני חשבתי שלימדת, את רואה? לא. לא, היא בעצמה הייתה תלמידה. זה מעולה. בובילה, נותן לך להמשיך את היום. מה מחכה לך? כיף לראות אותך. אני מחכה לך, אני נודניקית. אני אגיד לך בדיוק, אני עושה חזרות עכשיו על הצגה שאני אמורה להיכנס אליה, על אהבה ומגובה. אז אני, זו הצגה שהייתי צריכה לעשות אותה, בקורונה התחלתי חזרות, ויצאתי לצילומים בגלל קופה ראשית, אז אני פשוט תוכנת טקסטים כמו משוגעת, פשוט עם עצמי, התחיל חזרות עם החברים, אני חוזרת גם על אלוהי הקטל, בקיצור אני יושבת עם טקסטים של 3 מחזות. וואו, 3. בסדר, גם אני כמה התחלתי על זה. 3 מחזות. שניים של אהבה ומגיפה ואחד של אלוהי הקטל, כי בגלל שהם עוד לא בגוף, אז אני פשוט כל יום צריכה לעשות חזרה על זה, ובערב אני ארד לים. מה תעשי בערב? היא תרד לים. יפה מאוד, יפה מאוד. תגידי, אני לא יודעת למה אני אומרת את זה, אבל אני כבר מזמן לא דיברתי עם מישהי, סליחה על הביטוי, כל כך יפה, אבל יושבת כמו הומלס, על הרצפה, עם איזשהו... למה הומלס? לא, אני... יושבת ככה, כאילו קר לה, ויושבת כאילו במקום לא מוגדר. לא, אני לא מתגברת. צילי, מה קרה לך? טוב, בסדר. אני אגיד לך מה.
אני עשיתי לי כל מיני ניסיונות של לשבת כל מיני פוזיציות. עכשיו, בגלל שזה לא מחשב, זה אייפד, אז הזווית שלו... אבל בכל אופן... נראה להשתמש של הזום, אבל וחוץ מזה פתאום נהיה לי עם המזגן קר, וראיתי שזו הפוזיציה שהכי נוחה לי עכשיו. נהדר. תשמעי, צילי, היה נפלא. את נהנית כמו... אנחנו נורא נהנים. מאוד. היה ממש כיף, ואנחנו רוצים להודות לך שבאת. בריאות והסקרנות לכם. לא, בוודאי. וכל מי שבא, אנחנו רוצים להגיד שלום. ולהתראות בשבוע. ותודה לצילי, ותודה לציפי, ותודה לקרן. לציפי נורא קשה להיפרד. נכון. ונתראה בשבוע הבא. נהדר. להתראות, מותק, ביי. ביי ביי, תהני בכל אשר תלכי. ביי.